האולפן הפתוח, לילה טוב, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. אנחנו בעוד תוכנית כאן מהאולפנים שלנו בבירת ישראל. אנחנו 5 ימים לפני פיזור הכנסת, או שאנחנו בכלל בימים בהם ייחתם איזשהו הסכם חדש בין מפלגת הליכוד לבין מפלגת כחול לבן, ואנחנו נראה את הממשלה ממשיכה. נגיף הקורונה עדיין מכה בנו, ועוד הרבה מאוד סיפורים ונושאים מעניינים מאוד צפויים לנו היום בתוכנית. ערב טוב לרב דרור אריה, תודה רבה שהגעת. ערב טוב, חנוכה שמח. חנוכה שמח. עדיין אפשר לומר חנוכה שמח. נר שמיני, החנוכיה מלאה ומוארת, ואתה כאן מחבב אותנו בנוכחותך. מעיין סמון, ערב טוב גם לך, תודה רבה שהגעת. בשמחה, ערב טוב, חג שמח, חג שמח לכולם. חנוכה שמח. אז אנחנו באמת מתחילים עם הנושא הראשון, אנחנו מתחילים עם הנושא הפוליטי. היום היה באמת איזשהו בליץ של הודעות לא רשמיות, לא מכחול לבן ולא מהליכוד, דרך כל מיני גורמים בסביבתו, כל מיני טריקים פוליטיים שנוהגים לעשות. שורה תחתונה, בני גנץ ובנימין נתניהו לא מנהלים מסע ומתן. היה היום באמת איזשהו בליל של הודעות, אבל חשוב להגיד, שום דבר לא הגיע מגורם רשמי, אין מגעים שמתנהלים מעל לפני השטח. ואם יש משהו שהוא מתחת לפני השטח, הוא לא מספיק רציני והוא לא מספיק בשל, לכדי להגיע לאיזשהו הסכם שימנע בחירות ביום, פיזור כנסת ביום שלישי הקרוב. הרב דרור אריה, לאן אנחנו מתקדמים מכאן? אתה יודע, יש היום את ההודעה הדרמטית של ימינה, שהציעו להם להיכנס לממשלה, והם הודיעו שהם... מיד אנחנו נדבר עליהם, כן, כמובן. כן, אז אני אומר, יש איזשהו ביטוי בחזל, כל הפוסל במומו פוסל. כולם אומרים, אנחנו דואגים למדינה, ונתניהו דואג לעצמו. וזה בדיוק הפוך. כולם דואגים לעצמם, כל אחד בונה לעצמו את המפלגה שלו, לוקח תקציבים מפה ומשם, דואג להישאר באופוזיציה כדי להתכונן לבחירות, ויש כאן מהלך של חוסר אחריות כלפי החברה בישראל. בחירות זה אסון למדינה בשלב הקריטי הזה. כן, מעיין. בחירות יהיו. במרץ, במועדן, אני חוזר ואומר את זה כבר כמה חודשים. הכנסת תתפזר עד יום שלישי. הכנסת תתפזר בעקבות התקציב, לא בעקבות שום דבר אחר, זה יהיה הגורם שיפזר את הכנסת, נכון. אומר פה דרור ש... יש כאלה שמדברים על טובת המדינה מול טובת נתניהו. יש פה משהו שאנשים לא מצליחים לפענח ב-DNA הליכודי, וב-DNA של מצביעי נתניהו. האינטרס של נתניהו חופף לאינטרס שלהם. אם הוא דואג לעצמו, בהכרח הוא גם דואג להם. זו הסיבה שממשיכים להצביע לו. כן. אז באמת אני נוטה להסכים גם איתך וגם כמובן עם הרב דרור אריה, אבל אני רוצה להקריא לכם כרגע את ההודעה של מפלגת ימינה, בעצם להזכיר מה הם אומרים. הודעה דרמטית, ממש דרמטית. כן, לא, במענה לשאלות כתבים, יכול להיות באמת ששאלו אותם, אני לא הייתי בין השואלים, נבהיר כי יושב ראש ימינה נפתלי בנט דחף על הסף את הצעת הליכוד להיכנס לממשלה, מועתיק הביטחון ועוד 2 תיקים בכירים וכיבודים נוספים. במקום לדאוג למובטלים ולפרנסה, נתניהו מחפש ממשלת קומבינה עם מנסור אבס. נתניהו עסוק בפוליטיקה במקום בטיפול בבעיות של ישראל וכן הלאה. אנחנו נביא הנהגה חדשה לישראל בשורה התחתונה. האמת, הדבר הזה מעט תמוע בעיניי. להגיד ממשלת קומבינה עם מנסור אבאס זה משהו שלא הייתי מצפה שיצא ממפלגת ימינה, ודאי לאחר שהם רק עכשיו מעל בימת הכנסת, יושב ראש המפלגה אמר, ניסה להרגיע את הרוחות, פחות שיהיה איזשהו שיסוי בין הצדדים. מעט מפתיע, מה אתה חושב על ההודעה הזאת? כמו שאמרתי לפני כן, יש כאן שרידות, התעסקות בהצלה עצמית, הקריסה שלהם במנדטים מ-20 ל-12, 13 מנדטים גורמת להם ללחץ, והוא מדבר מהרהורי ליבו, הוא רוצה תיק הביטחון, הוא רוצה כל מיני תיקי בכירים, ומה שמעניין לצערנו את נפתלי בנט זה טובת עצמו. אם באמת נפתלי בנט אכפת לך ממדינת ישראל, אז תיקח אחריות ותיכנס לממשלה ותעזור מבפנים. אתה אמרת שצריך להיכנס מתחת לאלונקה, בבקשה, כנס פנימה, ובמקום כל הזמן לתקוף את ראש הממשלה ולעשות שיסוי, אתה הרי מדבר על אחדות, קח אחריות וכנס לממשלה. כן, מעיין. תראה, אני דיברתי בשעות האחרונות עם שורה לא, לא, לא קצרה של חברי כנסת ושרים, אף אחד מהם לא יודע על ההודעה הזאת. בליכוד לא מאשרים את הדברים כמובן.
יש פה משהו שצריך לשים לב אליו. ימינה לא אמרו מתי נתניהו הציע להם, זו אותה הצעה שהיא הוציאה מיד אחרי הבחירות. יכול להיות שהם פשוט מכוונים לזה ועוטפים את זה בנייר צלופן שכזה. הצעה כזו, לדעתי, וממה שאני יודע, לא הייתה, לא קרתה, וגם אם כן, זה קטע של הרדמת המערכת עד הבחירות. כן, אז אתה יודע, באמת זה מעניין, אני מנסה לברר דרך גם גורמים במפלגת הליכוד, וכמובן אני אעדכן אתכם. אני חושב שבסופו של דבר, היום, גם הקואליציה שהייתה עם 72 חברי כנסת, היא הצטמצמה ל-70, כאשר האוזר והנדל כבר יצהירו שהם לא חלק ממנה, וגם כמובן גנץ פיתר אותם מתפקידיהם, וירדה, אני חושב, לפחות בוודאות ל-69, אם לא ל-67, כאשר יפעת שאשא ביטון הצהירה על הליכה עם גדעון סער, שאני חשוב להגיד, זה לא מעשה ישר מבחינה פוליטית, להישאר בתוך הכנסת ולהצהיר שאת כרגע הולכת בדרך חדשה פוליטית עם מישהו שמצהיר שהיושב ראש המפלגה שאת כרגע קיבלת את הכל, את אמון הציבור דרכו, את רוצה להחליף אותו ובכל מחיר לא תשבי איתו בממשלה הבאה, פשוט עזוי, בעיקר מוסרית. ועוד שתי חברות כנסת שקושרים את שמן, ועדיין לא התבטאו על כך בכל רם, זאת גם מיכל שיר וגם שרן אסכל. חשוב באמת להגיד שאנחנו מדברים שם עם הגורמים בסביבתיהם, והם לא מאשרות עדיין את הדיווח הזה. אז בסופו של דבר, גם אם רוצה לעשות תיקון של חוק יסוד הממשלה, שנדרש לו 70 חברי כנסת, אי אפשר כרגע לעשות את זה, ובוודאי שאף מפלגת אופוזיציה לא תתמוך. והנה מפלגת הליכוד אומרת, עכשיו הכחשנו כמובן את את האמירה הזאת של מפלגת ימינה שהציינו את תיק הביטחון ועוד תפקידים בכירים. אז חשוב גם כמובן לציין את זה. בסופו של דבר, אחד משני דברים יכול לקרות עד יום שלישי. או שגנץ מתקפל שוב ומבטר על העברת התקציב ועל הרוטציה, כי אני מבין שזה באמת סלע המחלוקת, או שנתניהו פתאום מחליט להעביר תקציבים לשנתיים תוך 3 ימים ולתת את הרוטציה לבנימין גנץ. וזה משהו שאני פשוט לא רואה אותו קורה. אתה חולק עליי? אתה חושב שאולי בסופו של דבר יהיה איזשהו גשר בין הצדדים? אני לא יודע, אבל ברור לי שהאינטרס של שני הצדדים זה לשמור על הממשלה. גם ראש הממשלה צריך לייבש את סער בחוץ, כשרמת המנדטים שלו תחזור ותהיה דומה לאזו של ימינה, וגם בני גנץ, אם הוא רוצה להיות חבר כנסת בכנסת הבאה, הוא צריך להישאר בממשלה. עדיף לוותר על הרוטציה ולהישאר בממשלה, מאשר ללכת לבחירות ולהישאר בחוץ לגמרי. כן. מעיין? לגבי האינטרס, אני חושב שדווקא לנתניהו כן יש אינטרס. המנדטים שסער לוקח הם כמעט ולא באים מגיעים מהליכוד, וגם לא ממפלגות הימין הקלאסיות, אלא יותר מימינה. כן, אבל אלא אם כן הם רוצים לעשות את החבירה שלהם ולעצור את ראש הממשלה. אנחנו רואים התרסקות מוחלטת כמעט של ימינה, אנחנו רואים היעלמות מוחלטת של כחול לבן, מפלגת העבודה כבר לא קיימת מזמן, אלה בוחרים של גדעון סער, בתוספת קצוות מכאן ומכאן. אני כן חושב שיהיה בחירות, כי זה אינטרס של כולם ללכת לבחירות, גם של גנץ דרך אגב. צריך לזכור, גנץ לא כיוון להיות ראש הממשלה כשהוא נכנס למערכת הפוליטית, הוא כיוון להיות שר הביטחון, הוא כיוון להקים מפלגת כחלון לתפקיד שר הביטחון. זה מה שהוא רוצה לעשות גם כעת, הוא רוצה להיות שר הביטחון, גם הוא יביא 5 מנדטים, זה מה שהוא יקבל. כן. אז האינטרס קיים. ללא ספק, שורה תחתונה, לא טוב עכשיו בחירות, לא לליכוד, ודאי לא לנתניהו, גם לא לבני גנץ, הם היו מעדיפים, בעיקר אני מדבר על נתניהו והליכוד, שהבחירות יקרו קצת יותר מאוחר. גם חבר הכנסת שלמה קרעי התבטא ואמר את זה בריאיון לערוץ 20 לפני מספר ימים, היינו מעדיפים קודם לראות איזושהי יציבות במדינה בכל הקשור לנגיף הקורונה, ורק אז כמובן לפזר את הממשלה הרעה הזאת, ככה זה מילים שלו. אז באמת כמובן אנחנו עוד נמשיך ונעסוק בנושאים הפוליטיים של סדר היום. ננסה ככה באמת לפענח לקראת איזה שבוע אנחנו נכנסים פוליטית. אני רוצה לעבור לנושא הבא, נגיף הקורונה עדיין מתפשט, והערב כאן בסיפור המרכזי, פרופסור חזי לוי, מנכ"ל משרד הבריאות, מתראיין לבועז גולן ואיתמר פליישמן. בואו נראה קטע קצר מתוך הדברים שאמר. אני לא מכיר הצעות לתשלום, זה גם לא הנחיות שלנו מן הסתם. אם הסלב לוקחים חלק, וחלקם לקחו עד את החלק, בתשדירי פרסומת של משרד הבריאות, בתשדירי שירות של משרד הבריאות, זה דבר אחר. בגין חיסון
לא יהיה תשלום. אנחנו לא יכולים לחייב חיסון, ולכן גם לא ניתן לעשות סנקציות. יחד עם זאת, אנחנו מציעים ויהיה דרכון ירוק לכל אלו שחוסלו, דבר שייתן להם הקלות ועדפות בכניסה למקומות, בחוסר צורך לחוות בידוד וכיוצא בזה. כן, אז כבוד הרב, אני רוצה להתחיל איתך. חיסונים, כן, לא, גם כמובן תגיד את דעתך בנושא. אבל על הדיווח הזה, שבעיניי הוא בזוי, להציע תשלום לידוענים גדולים ככל שיהיו, בכדי שיתחסנו בשידור חי. מה אתה חושב על התופעה הזאת, שכמובן מנכ״ל המשרד סתר אותה מכל וכל? אני שמח שזה לא קורה. צריך להגיד תודה רבה למדינה על זה שמתחסנים, ולעשות משהו בהתנדבות למען המדינה, אבל מבחינה הלכתית וגם מוסרית, הציבור צריך לדעת שזו חובה, חובה בריאותית, מוסרית, יותר מסוכן לעלות לרכב מאשר להתחסן, זה סיכוי נמוך מאוד, גם מה שאומרים הרופאים וגם מה שאומרים הרבנים וגם מה שממשלת ישראל פועלת בתיאום עם ה-FDA, הכל מסודר, ובואו נציל, בואו נדאג להורים שלנו, בואו נדאג לחולים המסוכנים, למי שנמצא בקבוצת הסיכון, כדאי מאוד וזה בריא מאוד להתחסן, זה חשוב מאוד להתחסן. אל תאמינו לכל הבלבולי מוח שאומרים, עזוב, אל תתחסן, זה מסוכן. מעיין. שימוש בידוענים על ידי משרדי הממשלה זה דבר שהוא מאוד נפוץ. פשוט לפתוח טלוויזיה ולראות את כל הקמפיינים של משרדי הממשלה, שבהם השרים משתמשים בידוענים בעיקר. אבל מדובר על הליך רפואי מסוים. כן, אני אומר. או שירות רפואי מסוים. עצם השימוש עצמו זה כספי ציבור מאוד כבדים שהולכים לידוענים, כדי שהשר יוכל להצטלם איתם בסופו של דבר. אני רואה את זה כדבר חמור מאוד. לגבי החיסונים עצמם, אנחנו צריכים לזכור שכל המערכת פה בפאניקה מוחלטת, ואנחנו רואים את זה גם בהתבטאויות שלהם, אנחנו גם רואים את זה בחוסר, בהיעדר האסטרטגיה שלהם. כי זה נורא קל, אם אתה הולך לכל משרד יחסי ציבור, או כל משרד אסטרטגיה, קטן ככל שיהיה, הוא יגיד לך דבר מאוד פשוט, תהפוך את החיסון ליוקרתי. אל תהפוך אותו לנחלת הכלל, ואז אנשים ירצו להתחסן. אנחנו לא עושים את זה, הממשלה לא עושה את זה, חוסר של יד מכוונת, מכף רגל ועד ראש. כן, אני באמת רוצה להגיד על העניין הזה שדי תמוע בעיניי השיח על חיסונים, על איך אומרים שבאמת כמעט 30% מהאוכלוסייה לא מתכוונת לקבל חיסון של נגיף הקורונה, שבסופו דבר נגיף שפשוט מוטט את הכלכלה כמעט בישראל, שגרם למעל 3,000 נפטרים במדינת ישראל, ובכלל בעולם כולו, השנה האחרונה היא שנה תקדימית מבחינת העולם הגלובלי, וכל מה שקשור בחיסונים של פוליו, טטנוס, אין בכלל זה קונצנזוס, למעלה מ-90% מהאוכלוסייה מתחסנת, אבל פתאום יש תחושה שכאילו מישהו לקח את החיסונים האלה והפוך אותם לאיזשהו כלי פוליטי, כאילו מנסים להניש את הממשלה או גורמים במשרד הבריאות, אני לא יודע מה, אבל חברים, חשוב ללכת להתחסן, תהיו בטוחים שלא ה-FDA ובטח לא משרד הבריאות הישראלי היה ממליץ ורוכש כל כך הרבה חיסונים ומפיץ אותם קודם כל לאוכלוסיות בסיכון, אם לא היה מדובר בדבר בטוח. עלה עוד מילה, תראה, אנשים צריכים לדעת מה קורה בעולם. היום בארצות הברית 4,000 נפטרים מהקורונה, בגרמניה סגר, בהולנד סגר, מאות נפטרים ביום, מאות נפטרים ביום. אנחנו לא יודעים מה קורה אצלנו, ברוך השם, אצלנו המצב הוא יציב ורגוע בגלל המדיניות שמנהלת ממשלת ישראל. וחשוב מאוד להמשיך את המהלך הזה ולהתחסן כדי לשמור על הבריאות שלנו, של הילדים שלנו, ובעיקר של ההורים. צריך ללכת ולהתחסן. חד וחלק. מעיין, אני רוצה עכשיו לעבור לנושא שהוא מעבר לחיסונים. אנחנו כבר יממה שנייה ברציפות, מעל 2,800 נדבקים, ובסופו של דבר עדיין לא נכנסים לריסון מהודק, אומרים אולי שבוע הבא, ואני אומר לך שממוצאי שבת, כל מה שיעניין בטח את הסדרה הפוליטית במדינת ישראל, זה בחירות כן או לא. בסופו של דבר, כל יום שעובר אנחנו משלמים על לפחות יומיים של סגר נוספים, ועל כמות נפטרים אדירה שמתווספת כל יום שלא מצליחים לבלום את התחלואה. כן. אני חושב שהממשלה פשוט, המדינה או זרועות המדינה פשוט איבדו יכולת להשליט סגר אפקטיבי. חוסר האמון הוא כמעט מוחלט. אז מי יענה לסגר? מי יענה להנחיות? איך משקמים את זה? חיסונים.
רק חיסונים. אני חולק עליך. אני לא רואה את הציבור. הציבור כן הולך, הציבור כן מקשיב. אנשים עוטים מסכה. אנשים מאוד נזהרים במרחב הציבורי. ויש כל הזמן תנועה לימין ולשמאל. המאבק בין החיסון לבין המחלה, הוא מותח אותנו. זה מתיש. אנחנו כבר כמעט שנה בתוך התהליך הזה. יש תשישות החומר. ולכן הפתרון הטוב ביותר הוא ללכת ולהתחסן כמה שיותר מהר. כן, ללא ספק, ללכת ולהתחסן כמה שיותר מהר. אנחנו עכשיו יוצאים להפסקת פרסומות מיד לאחריה. אורח שיצטרף אלינו לאולפן ועוד נושאים רבים וטובים. תישארו איתנו. האולפן הפתוח, תודה רבה שחזרתם אלינו, ואנחנו כבר עם הנושא הבא, המפלגה החדשה של גדעון סער, היום נרשמת באופן רשמי, תקווה חדשה, יש לה גם מצע, אבל מעיין, אתה בעצם טוען טענה, שבמקום להביא כוחות עולים מחוץ לזירה הפוליטית, הוא למעשה מגייס אנשים מתוך המערכת הפוליטית, שבעצם יביאו מקורות מימון. כן. בגדול, כשאתה ממפה את המפלגה שלו ואת העתידים לבוא ואת אלה שכבר באו, אתה רואה משהו מאוד מאוד ברור. האוזר והנדל מביאים איתם 6 מיליון שקלים מכסף של התקציב לבוחר, מימון מפלגות. יפעת שאשא ביטון מזניחה את החוב של כולנו לליכוד, ושזה יעבור למדינה, זה מיליוני שקלים, ולוקחת את הכסף שלה, כ1.5 מיליון שקלים. אני צופה, אם אורלי לוי גם יצטרף למפלגה הזו, זה כבר יהיה ממש מהמקפצה, אבל לשם זה הולך. ריכוז פוליטיקאים, נגיד כמובן ערב טוב, הכתב הפוליטי של רדיו קול ברמה, יששכר זלמנוביץ', מה אתה חושב על הדברים שהוא אומר, וערב טוב לך כמובן. ערב טוב, תראה, אני מסתכל על המפלגה החדשה של גדעון סער, כמו שאמרתם, הוא הזכיר את העניין של מימון תקציבי, ואני מסתכל באופן כללי על השחקנים שנכנסים לזירה, בעצם, אני חושב שאחרי 4 מערכות בחירות, כאילו הרביעית שעומדת בפתח, המערכת הפוליטית בכלל האזרחים הישראלים כבר כל כך נמאס להם, הם כבר מקיעים את המערכת הפוליטית, וכך שאפילו שגדעון סער מנסה למצב את עצמו כמשהו חדש, בומבסטי, הנה מביאים תקווה, אחדות, סיסמאות, תכונות, כבר שמענו את זה 2 שנים, המערכת הפוליטית כבר נמצאת על הסוף שלה, וכבר אין לה כוח להכיל את כל השטויות האלו, ולכן גם כשגדעון סער מנסה להביא ולעשות יפעת שאשא ביטון מספר 2, ומצע מפורד וזה, עברנו את זה כבר, אנחנו אחורי זה, והציבור כבר לא קונה את זה. נדמה לי שהשואו שהוא חשב שהוא יקבל כשהוא נכנס לזירה, מתגלה כ... כן. כבוד הרב, אני רוצה להפנות את תשומת לבך לגבי המצע המסתמן של מפלגת תקווה חדשה. הם רוצים לעשות רפורמה במערכת המשפט, הם רוצים לחזק את ההתיישבות, מאמינים בכלכלה ליברלית. זה מעין תמהיל של ימינה והליכוד. כן, זה עתק הדבק, כמו שנאמר פה, הם בעצם מנסים להמציא את עצמם מחדש, הם מתחפשים לליכוד, מתחפשים לימינה, מתחפשים למפלגת שלטון, שקורצת לציבור הימני, אבל הציבור הוא חכם, כמו שאמרת, הציבור הוא פיקח, ובסופו של דבר, ביום הבוחר, אנשים יצביעו באופן מסורתי. אנשים יצביעו מהלב, והם יצביעו למה שהם רגילים, למפלגות היציבות, המסורתיות, שהוכיחו את עצמם במשך השנים, הם יודעות מה הם מביאות, ולאן פניהם תקווה ואחדות, כל מילים מכובסות, שבאות לשחק לנו בתודעה, אבל הציבור, כמו שאמרת, ממש לא קונה את זה. אם הבחירות יהיו במרץ, וסער יודע את זה, זה יהיה לו דבר שהוא חמור מאוד. הוא לא יצליח להתמודד, כמעט ולא יצליח להתמודד עם זה. לגדעון סער האינטרס לבחירות הוא קצת יותר רחוק, כי הוא לא מוכן עדיין. לכן הוא מגייס מקורות תקציב, ולכן המצע שלו, שזה קצת מצחיק, אם אתם מסתכלים על פורום קהלת, זה בדיוק אותם מילים. כן, אבל מצד שני, אם הבחירות יידחו לחודשים מאוחרים יותר, בחודשי הקיץ, סער יאבד את המומנטום שיש לו עכשיו. זה נכון, אבל... בפרט כשהוא נמצא מחוץ למערכת. זה נכון, אבל צריך לזכור, בחירות מנצחים גם עם כסף, ואם דוחים את הבחירות, גדעון סער יכול לעשות סיבוב בארצות הברית, אצל התומכים האוונגליסטים שלו, ולגייס לא מעט כספים, ואת זה הוא לא יוכל לעשות כרגע. כרגע הוא הולך עם כל הכוח, ונתניהו עדיין לא הגיב. והמערכת הפוליטית עדיין לא הגיבה, כי תגיב, הוא יצטרך לתת תשובות. אני רוצה לשאול אותך לגבי הסיכויים שיצריכו להכריז על יפעת שאשא ביטון כפורשת, האם יש לזה איזשהו סיכוי ריאלי לעשות את זה כבר כרגע, או שמה
היא חלק מסיעה עצמאית, כולנו, ואין מה לעשות כדי. אגב, תיקון, היא לא פורשת ככולנו, היא פורשת כיפה של שביטון, כי לא נועדה נשארת בליכוד. זה מה שאני שואל. אבל אני מבין שהחובות של כולנו נשארים על המדינה. הוא כבר הזכיר את זה בהתחלה, אבל אני אגיד שיש בזה בעיה, מטב הבנתי, יש בזה בעיה משפטית. זה לא כזה פשוט. אני רוצה להסביר לצופים, במידה ובליכוד הצליחו להכריז עליה כפורשת, היא לא תוכל להתמודד במפלגה. ולכן אני חושב שהאינטרס של יפעת שאשא ביטון אמור להיות עוד לפני שמפזרת הכנסת, או אפילו בשבוע של פיזור הכנסת, להתפטר מתפקידה כחברת כנסת, והיא תרוויח את המהלך הזה, מה שנקרא, להקדים את הליכוד. אני מבין שמבחינה משפטית זה לא כזה פשוט, בגלל שהיא מגיעה מסיעה נפרדת שנכנסה לתוך התמזגה, אולי פספסו שם איזשהו סעיף בתוך ההסכם בין כולנו לבין הליכוד. למה לא מפטרים אותה מוועדת הקורונה, אותה ועדה איומה שפוגעת בהתמודדות? תראה, קודם כל, בוא נתחיל ככה. ועדת הקורונה איבדה את מה שנקרא, כל מה שמוזג לתוכה, איבדה תוכן. כבר לא, כבר למיטב הבנתי, כבר אין שם החלטות גם. פעם מישהו אמר לי שאין לוועדה הזאת שיניים. אין לזה שיניים. גם עניתי לו שאין להם שם אחיזה במציאות. כי אין להם מושג בכל מה שקשור לתחלואה ציבורית. הפך להיות מוועדת קורונה למכחישי קורונה. פשוט בושה וחרפה, ואני יכול להגיד באמת, עם יד על הלב, שבהתחלה מה שהיה נראה כאיזושהי דאגה לציבור, והרד ביקורת, ואיזושהי אופוזיציה אפילו לנגיף הקורונה, פשוט כפי שאתה אומר, הפך להיות חבורה של מכחישי קורונה, שכל מה שהם עושים זה להיות עיוורים למציאות, וזה פשוט בושה וחרפה. ואני לא מבין איך אישה כמו יפעת שאשא ביטון מצליחה אפילו לקושש מנדט וחצי לבחירות הבאות. תפקחו את העיניים, אנחנו נמצאים במלחמה. לא פחות מזה, אנחנו נמצאים במלחמה. ואנשים שמפריעים להילחם לא ראויים להיות נבחרי ציבור. כבוד הרב, אני רוצה לשאול לך שאלה אחרונה, פוליטית לסיום. לקראת איזה כיוון פוליטי אנחנו כרגע הולכים? בהנחה שיש בחירות, איזה דברים מבחינת בליץ פוליטי ימשיכו, כדוגמת המספר הדו-ספרתי של ימינה ושר, ואיזה דברים למשל אולי טיפה התמתנו? הערכה שלי, כוכב הבחירות מבחינת מחנה רק לא נתניהו הולך להיות יאיר לפיד דווקא, שלהחלטי סיים בסופו דבר באזור ה-22-25 מנדטים. יכול להיות, בגלל שהוא יציב, הוא שומר על יציבות והוא שומר על אמינות, אבל אני אומר, צריך תמיד לזכור שביום הבוחר יש שמחו. עוד... כן, ביום... זה שהוא שומר על המילה כן, שלו, שומר זה לצערנו נדיר היום בפוליטיקה, נכון. כן. אני אומר, בסופו של דבר גם הימין, ביום הבוחר, הוא בדרך כלל אוהב להצביע לנרדף. וככל שמשפט נתניהו יתקדם, בסופו של דבר, כמו שראינו במשפט דרי, וכאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ, הימין תמיד מרגיש נרדף, וככל שהמשפט פה יעבוד לטובתו של ראש הממשלה, והציבור יצביע בסופו של דבר למי שהוא ירגיש שרודפים אותו הכי הרבה, ולכן שר ירד וגם ימינה ירדו, כי בעצם מה שראש הממשלה משדר זה שהוא נלחם על הימין, ובעצם יש כאן ניסיון של בית המשפט, של התקשורת, של מעצבי דעת הקהל, עם הקמפיין רק לא ביבי, לפגוע לא רק בו, אלא לפגוע בימין. זה יותר עמוק מזה. בליכוד יש סקרים של חודשים ארוכים, של התייצבות על 25 מנדטים, לא משנה מה יקרה. של מי? של הליכוד. הליכוד 25 מנדטים? לא, לא. המינימום, רף המינימום של הליכוד הוא 25 מנדטים, לא משנה מה יקרה, ואם נתניהו ירוץ, ואם יהיה משפט, או לא יהיה משפט. אלה הבסיס של מצביעי הליכוד. מה שאתה אומר מדבר על המצביעים האלה. המשחק של הבחירות האלה יהיה על 10 מנדטים הנודדים, שיתפזרו בין הליכוד לבין גדעון סער, לבין יאיר לפיד, לבין נפתלי בנט. מי שיצליח לקחת יותר מנדטים מתוך 10-15 מנדטים הצפים האלה, הוא זה שנצח את הבחירות וכנראה יצליח להרכיב את הממשלה הזו. אני חושב שהמשחק הזה קצת יותר, אם אנחנו נשים את הסקרים בצד, כי בסופו של דבר הסקרים הם מה שנקרא מסתובבים סביב אותו אזור, והתוצאות הן תוצאות שכולנו מכירים. אני חושב שבסופו של דבר הליכוד מתייצב בסביב אזור של 35 מנדטים, החרדים הם 16-17 מנדטים, ובסופו של דבר אם בנימין נתניהו ירצה להקים ממשלה, והוא יצטרך שנפתלי בנט יעמוד בסביבות ה-12-13 מנדטים מינימום. לא, לפי התרחיש שאתה אומר מספיק שהוא ישיג 9. כן, אני אומר, כדי שהמשחק יהיה פתוח, הוא צריך שהמנדטים יסתובבו סביבו לבין בנט, ולא יסתובבו סביב בנט, שר, ליברמן, או עוד מפלגות שנמצאות בימין. אם זה יישאר בתוך מפלגות הימין הקיימות, יהיה לו יותר קל להגיע למספר הדרוש של 61 מנדטים ללא ליברמן. יש פה גם פלונטר שאנחנו לא שמים לב אליו. גדעון סער הקים את תואם ליברמן רק מצד ימין.
לא, גם ליברמן התחיל כמצמצם ימין. לאט לאט הוא יתדרדר לשמאל. שימו לב שיש פה שתי מפלגות שהן סרבניות, שיהיו סרבניות בבחירות הבאות. הם לא ישבו לא עם הערבים, והם לא ישבו גם עם נתניהו. אז אם הם כן ישבו, ואיך הם ירכיבו ממשלה? מי ירכיב ממשלה? כן. יש לנו פה כמעט 15-20 מנדטים על הרצפה. אז אני כמובן אנסה לסיכומו של תחום פוליטי כרגע בתוכנית להגיד, אגב, גם זה דיווח שאמרנו הערב בסיפור המרכזי, בסופו של דבר, כרגע יש מחנה לא קטן של בכירים בפוליטיקה הישראלית שרוצים להחליף את נתניהו בראשות הממשלה, לפחות שלושה מהם עומדים בראשי מפלגות שהן מפלגות ימין, אם זה ישראל ביתנו, אם זה התקווה החדשה של גדעון סער ואם זה ימינה. שלושתם ללא ספק היו רוצים לראות את נתניהו מתחלף כמו כמעט כל מפלגה שהיא לא מפלגת הליכוד. אבל כאן נכנסת כבר מתמטיקה. אם המפלגות שהן ישראל ביתנו, ימינה, תקווה חדשה, חולדאים ייכנס למפה הזאת, ומרץ ביניהן יצליחו כמובן, אם יש עתיד וכחול לבן, להגיע ל-61 מנדטים, בין אם זה אפילו הימנעות של מרץ מבחוץ, ללא הרשימה המשותפת, אני בוודאות אומר שיהיה מהלך להחליף את שלטון נתניהו, גם אם הם יצהירו שבסופו של דבר זה רק להוריד את כתר ראש הממשלה מראשו, והלכת לבחירות נוספות, עליהם יחליטו מי יהיה ראש הממשלה הבא, כי כמובן מדובר במהלך של מי יוותר ומי לא. אם בסופו של יום לגוש הימין הישן, שזה התרחיש היותר סביר והיותר הגיוני, יש 61 מנדטים, שמדובר על שתי המפלגות החרדיות, ג' ש"ס, ביחד עם כחול לבן וימינה, במידה ולא תתפצל ולא תתפרק, יש עדיין סיכוי קטן שזה יקרה, שבצל סמוטריץ' ירצה לרוץ ברשימה של ציונות דתית בנפרד, לא ניפול מהכיסא אם זה יקרה, אז ממשלה כזאת תקום, בשיחות סגורות, אומרים, בכירים מאוד במפלגת ימינה, שהם לא יוותרו על ההזדמנות להקים ממשלת ימין, ביחד עם כמובן השותפים הוותיקים שלהם, הליכוד והסיעות החרדיות, אבל זה יהיה אחרי שבליכוד יגיעו בהתנצלות, בראש, לא רוצה להגיד מושפל, אבל ייתנו פיצוי לתפארת בשביל שהמהלך הזה יקרה, אבל בסופו של דבר אני חושב שזאת הממשלה שרוב עם ישראל היה רוצה לראות. לפני שאנחנו נצא להפסקת פרסומות, אני רוצה, הרב דרור אריה, שרק תיתן לנו במילה ככה על ההתאגדות הרבנים כנגד הדבר הזה שנקרא הורה אחד, הורה שתיים, וכמובן לאחר הפסקה אנחנו נרחיב בנושא, ספר לנו על מה מדובר. התאגדות מבורכת של רבני הציונות הדתית, זקני רבני הציונות הדתית, אחרי הרבה שנים יושבים ביחד, והם מעלים לסדר היום את הנושאים התרבותיים, מלחמת התרבות שאנחנו נמצאים בה, סביב הסוגיה של המשפחה. כן, אז באמת אתה מדבר פה על סביב סוגיית המשפחה, יש לנו גם את מכתב הרבנים להראות אותו כרגע, אז אנחנו ממש רואים אותו כרגע על המסך, תורת הארץ הטובה, בהחלט סוגיה מעניינת, אנחנו מיד לאחר הפסקת פרסומות קצרה, אנחנו נרחיב בנושא, באמת נדון, איך באמת אבא ואמא, כנראה זה כבר לא מובן מאליו לחלקים מסוימים במשפחה, בממשלה, ניסנקורן, גנץ, שמחקו את זה מתפסים במשרד הביטחון, חיילים היום שמתגייסים. אז עתיד להיות, עדיין לא, זה ייקח קצת זמן, לא יהיה כתוב אבא ואמא, יהיה כתוב הורה אחד והורה שתיים. חבל, הפסקת פרסומות קצרה מיד לאחריה, אנחנו מחכים לכם כאן באולפן הפתוח. האולפן הפתוח, תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו עדיין חוזרים לסוגיית ההתאגדות הרבנים. יששכר, אני רוצה דווקא להתחיל איתך. יכול להיות שבסופו של דבר הכל פוליטי פה? כן, תראה, בסופו של דבר המהלך הזה התחיל פוליטי. הם ניסו להעביר את זה בכנסת. ברגע שהם הבינו שהחוק לא יכול להתקדם, בעצם ניסנקורן היה הראשון שהכריז שאצלו במשרד המשפטים ישנו את כל הטפסים להורה אחד, הורה שתיים. בעצם, אגב, אני חושב שזה כפייה בדיוק אותו דבר, כמו שצד אחד רוצה ככה, יש צד שני שרוצה ככה, לא הצלחתם להביא חקיקה. אחרי שזה לא עבר בכנסת. כן, אחרי שזה לא עבר בכנסת, זה הכי חשוב, אחרי שזה לא עבר בכנסת, הבנתם שאין לכם רוב בעם, הבנתם שאין לכם את האצבעות לשנות את הדבר הזה, הוא מחליט בשביל עצמו. אגב, זה אחד הסיבות למה ניסנקורן כל כך קשה לראות אותו במשרד המשפטים, כי הוא שר לעומתי. והוא עושה דברים חד צדדיים, הוא מבין את המצב הפוליטי שזה לא לטובתו, ובכל אופן הוא מחליט לקחת צד אקטיבי במאבק הזה. כן, אז כבוד הרב, בוא באמת נחזור אליך מהמישור הפוליטי. באמת יש לי תחושה אישית
שבמדינת ישראל יש איזשהו מיעוט שאוהב לצעוק הדתה, הדתה, אבל יש רוב דומם שלא צועק הכלנה. נכון, יש פה בעצם קבוצות שלמות, כלי התקשורת, הקרן לישראל חדשה, ארגוני הלהט"ב שמומנים על ידם, וקבוצה קטנה מאוד של פוליטיקאים שבמשך שנים עשו שטיפת מוח, יצאו לטיפולי המרה למדינת ישראל, להפוך אותה ממדינה יהודית ודמוקרטית למדינת כל אזרחיה, וכששמים מהם בפרונט את הסוגיה הזאת של פירוק המשפחה, לעבור מאבא ואמא להורי אחד, הורי שתיים, היום זה כבר מילה גסה להגיד אבא ואמא, כשאתה מדבר על אבא ואמא, אמר לי מישהו, תפסיק, אתה מדבר כל הזמן דברים קיצוניים, אז אמרת, תגיד לי על מה אני מדבר, אני מדבר על אבא ואמא, שווה משפחה. אתם מהנדסים לנו את ההורים שלנו? מה נגיד, סבא אחד, סבא שתיים? אנחנו, אם אין לך משפחה, אין לך זהות, יש כאן פגיעה, איך אמרה לי, אשת טיפול מקצועית, עובדת סוציאלית, יש כאן פגיעה בתשתיות של הזהות היהודית, של הזהות האישית, של כל בן אדם, יש לו אבא ואמא, יש לו משפחה. הציונות הדתית, רבני הציונות הדתית, גם הציבור החרדי היו בעצם במשך 10-15 שנה בהלם, הלם קרב, הם פשוט ירו בשם ההכלה, השוויון, הרגישות, ועכשיו הרבנים מתאגדים, והם אומרים בכל אמיץ, יש משפחה, תמחקו בתפסים הורי אחד, הורי שתיים, אין דבר כזה אבא ואבא של שבת, אם יש בגנים, אם מישהו, תפתחו את העיניים, אם מישהו מנסה פה להנדס אתכם, תגיבו. הורים, שימו לב מה מחנכים בבית הספר, אזרחים, אם יש לכם תפסים שמנסים לשנות תודעה, הורי אחד, הורי שתיים, תמחקו את זה. אתם לא חייבים, איך הם מדברים על הסללה. ארגוני הלהט"ב אומרים שכשאנחנו מדברים על אבא ואמא, על משפחה, אז אנחנו מסלילים את החברה בישראל, וזה בדיוק מה שהם עושים לנו. כן. הם מסלילים אותנו לאיזה מין תרבות שבה אסור לדבר על להיות נורמלי. כן. לנרמל סטיות, היום אני כתבתי מול גיא זוהר, הוא יצא נגד הרב יגאל לוינשטיין ויצא נגד מנסור עבאס, שכשהם דיברו על טיפולים פסיכולוגיים, לעזור לאנשים, אנשים מבקשים טיפול פסיכולוגי, הוא מרגיש לא נוח עם הנטייה שלו, אין גן שמדבר, יש המון בורות בחברה, אנשים לא יודעים בדיוק מה קורה, יש קצת חשש מלפתוח את הנושא הזה, ותחת הבורות הזאת הם מתקיפים אותנו, והם מוסרים עלינו לדבר על הטבע, על הבקשה הטבעית לבנות משפחה נורמטיבית של אבא ואמא. אני נוטה להסכים איתך על כל הקטע באמת של לשנות פה סדרי עולם ובאמת אפילו להרוס חלקות טובות ביהדות, אבל על קטע של לנרמל סטיות לי לפחות קשה עם המונח הזה, אבל זה כן מזכיר לי איזשהו מערכון קומי של הקומיקאי אדיר מילר, מכיר כן. כבוד הרב, לא יודע אם צריך להכיר, שבאמת רואים מסיבת ל"ג בעומר בחק הכיתה של אחת הבנות שלו, ואז הוא מתחיל לשיר שיר עם הילדים, מי אוהב את השבת? אבא ואמא, והמורה אומרת, אי אפשר להגיד אבא ואמא, יש כאלה עם משפחה שונה, ואז הוא אומר, בן לוקח בת, ובת לוקחת בן, כל מיני שירים שגדלנו עליהם, גם לא בסדר, ארץ ישראל שלי יפה וגם פורחת, כבר ארץ ישראל אסור להגיד, ועוד כל מיני בר כוכבה היה גיבור, למה הוא ולא היא, ובסופו של דבר, כאילו, כל הערכים שאנחנו גדלנו עליהם, של להתבולל זה דבר פסול, של להשתמט מהצבא זה דבר שהוא רע מאוד, שערך המשפחה הוא ערך חשוב וערך עליון, כל הדברים האלה, כאילו, היום כבר אפשר להרער עליהם והכל הוא בסדר, ואני באמת בעד לתקן דברים שהם לא טובים בחברה, אבל יש גם הרבה דברים שהם כן טובים. יש הרבה דברים שבאמת שמרו עלינו במשך אלפי שנים. איך וגידו לנו שגם אסור לחגוג חנוכה, כי זה פוגע במיעוטים אחרים. אני כבר לצערי הרב היום ראיתי הרבה מסיבות חנוכריסמס, זה מעיין. אנחנו מסתכלים על זה מחור המנעול הקטן שלנו, אבל אם אנחנו לוקחים את זה לפריזמה רחבה יותר, אנחנו רואים מה קורה בעולם המערבי בעיקר, בעולם הפחות מתקדם זה עדיין לא קורה, אבל אני מניח שזה גם יקרה. אנחנו במלחמה. אנחנו במלחמת תשטוש זהויות, מלחמת תשטוש גבולות, אז מה שקורה באירופה, מה שקורה בארצות הברית, קורה גם פה, אנחנו רואים את זה כהדתה והכלנה, שם רואים את זה כליברלים מול שמרנים. זה המאבק, זה גם יהיה המאבק של הבחירות הקרובות. הליברלים מול השמרנים, זה לא ימין, זה לא שמאל, זה לא כן נתניהו, זה לא רק לא ביבי.
נתניהו זה השמרנים, רק לא ביבי זה הליברלים, וזה המאבק הגדול שקורה בכל העולם הערבי היום. כן, יששכר לסיום, איפה בסופו של דבר כל הסוגיה הזאת תוכרע? יכול מאוד להיות שכבר בעוד 3 חודשים אנחנו נראה את המפלגות החרדיות למשל אומרות בהסכם קואליציוני הבא, חברים, לפני חוק גיוס, לפני תקציבים לישיבות, אנחנו רוצים כרגע להילחם על הזהות היהודית של מדינת ישראל, ואנחנו נתקן בעצם את כל מה שבעינינו מעוות, את כל מה שבאמת יחזק זהות יהודית. יכול באמת להיות שהמפלגות החרדיות ילכו עם הערכים היהודיים ולא עם דברים שהם פוליטיים רדודים, סלח לי? אני חושב שלא. אני חושב שבסופו של דבר, תראה, כמובן שבהסכם הקואליציוני תמיד יש את הסעיף הזה שאומר שהממשלה תפעל כדי לשמור על צביונה היהודי של מדינת ישראל, אבל בסופו של דבר האסטרטגיה החרדית בעשור האחרון, בכל אופן, בכל מה שנוגע ללהט"ב, אומר שב, אל תעשה, תשתוק, יושב הצד, אל תדבר על זה, זה לא יקרה. וזה קורה? זהו, אז אני חושב שבשנים האחרונות, בפרט בשנתיים האחרונות, ובפרט אחרי המאבק שהם הובילו, מפלגת נועם, המפלגות החרדיות אז הבינו שלהתעלם מהבעיה לא פותרת את הבעיה, אלא בעצם בתוך ביתך גודלים אנשים שמתמודדים עם הדברים האלו, ואז כשאתה מגלה את זה, הבעיה כבר גדולה מאוד. ואולי, אולי, כמו שאתה אומר, התקווה היא שבאמת תפתרו את הדבר הזה. אתה יודע מי יפתור את זה? זה באופן אבסורדי? העולם הערבי והמוסלמי. אנחנו נדבר על זה באייטם הבא, על עסקת הנשק. אז אתה מדבר על ה... יפה שאתה ככה מסדר לי את התוכנית, אבל לפני כן, עדיין, גם בעניינים של מוסלמים, ובבעיות שמדינת ישראל לא אוהבת לפתור, ותראו איזה יופי, כשלא מטפלים בבעיה, בהתחלה זה היה במדבר בלבד, נדבר כמובן על ההשתלטות הפרועה של בדואים גם על אדמות, התנחלויות לא חוקיות וגם על הפשיעה שלהם, ואז עבר קצת לצפון, בהתחלה אמרו לא, זה בדואים שמתגייסים לצהל, הם סבבה איתנו, הבעיה היא רק בדרום. עכשיו ראו צופנו היקרים, במרכז הארץ, בכפר חבד, ממש סמוך, גם לבסיס צבאי, גם ליישוב היהודי החוקי, פזורה בדואית לא חוקית שם. ובואו תראו קטע מתוך הכתבה של מוטי קסטל כתבנו לגבי האבסורד שמשתולל ממש במרכז ארצנו. חודשים רבים סובלים תושבי כפר חבד מגנבות חוזרות ונשנות של רכוש על ידי בדואים המתגוררים בסמוך בצורה לא חוקית. אנחנו רואים מאחוריי כרגע, אנחנו רואים מתחם שיש בו עשרות מבנים לא חוקיים, הם צמודים לבסיס צבאי שנמצא משמאלנו. בשבועות האחרונים נשמעים קולות ירי תכופים באזור. מבוצע מהמקום ירי תחוף שמגיע מעל הבניינים, מעל ראשי האנשים בכפר חבד. אנשים סובלים, אנשים מרגישים שהם לא בטוחים, שיורים עליהם נתבים מעל הראש. אנחנו מבקשים ממשטרת ישראל, רשויות המדינה ומשרדי הממשלה הרלוונטיים, תגיעו לכאן, תתנו מענה ותעצרו את ההתנהלות המחפירה הזאת. תגיעו לכאן, תתנו מענה, תעצרו את ההתנהלות המחפירה הזאת. עשרות מבנים בלתי חוקיים במרכז ארצנו, ואף אחד לא מעיף אותם. אם אנחנו רק כאן פה, אני גר בירושלים, נפתח מרפסת, נפתח שער לרחוב מהחצר, אז ישר יבואו ויסגרו לנו ויכנסו אותנו. כנראה שמה שחוקי לבדואי, לא חוקי ליהודי. יש לנו את תגובת המשטרה והצבא רגע להראות אותם, מעניין מאוד, מדובר צהל נמסר, מחנה גדעונים שמור ומאובטח, כפי שנדרש ממחנה צבאי, באופן המספק מענה מבצעי הולם, תוך התחשבות בסביבת המחנה. במילים אחרות, דובר צהל לא מגיב לדברים. יש לנו גם את תגובת המשטרה. אין לנו את תגובת המשטרה, אז מבחינתי לא מדובר לפחות... זו תגובה מקוממת ממש. בתגובה ראויה, תגובה מקוממת, בוא נתחיל איתך, כן. צהל זה צבא הגנה לישראל או צבא הגנה לצהל. הוא צריך לשמור גם על אזרחים שמסביב לבסיס. אם צהל מתייחס רק לתוך הבסיס שלו, משהו פה ממש לא בסדר וחמור מאוד. כן, יששכר. כן, אני חושב שבזמן שאתה שותק על דברים שאתה חושב שהם רחוקים ממך, כן, כמו שאתה שותק על ירי טילים שזה בדרום, ואז כשזה מגיע לתל אביב, אתה מתעורר, אותו דבר, יש התנחלות לא חוקית בפזורה הבדואית בנגב. אתה מדבר, אנחנו רואים את זה, רואים את התמונות משם. כשזה קורה בנגב, אז שותקים, אומרים, אוקיי, זה רחוק מאיתנו, כשזה קורה בצפון, אומרים, זה לא כזה גרוע, ואז בסוף זה מגיע גם למרכז, הם לא מטפלים בבעיה כשהיא רחוקה, גם כשהיא מגיעה למרכז הארץ, הם מטפלים בבעיה. שים לב, זה פשוט צמוד לבסיס צבאי. ואם אינני טועה גם כחלק מהכתבה, הגביעו את החומה בבסיס הצבאי בכדי להימנע שם מכל מיני תופעות, אם אינני טועה אפילו של ירי שמגיעים שם. כל המבנים שראינו הרגע, צופנו היקרים, הם מבנים לא חוקיים, שפשוט בדואים השתלטו שם על אדמות ובנו לעצמם מבנים, מתגוררים שם,
וחלקם גם לכאורה עוסקים בפעילות לא חוקית עבריינית. זה מה שקורה הלל כשיש את פוליטיקת הזהויות ואת כל הטשטוש שדיבר עליו מעיין. אנחנו במשך שנים עוברים תהליך של החלשה, החלשה מבפנים. אתה צריך לחשוב 10 פעמים, אם אתה חייל בצבא, אתה צריך לחשוב 10 פעמים, האם מותר לך לראות, האם מותר לך להתנגד, האם מותר לך לשמור על האדמה שלך. זה בלב הארץ, אנחנו נמצאים בלב מדינת ישראל. אבל אומרים לך, חלש, הוא חלש, הוא בדואי, הוא מסכן, הוא, מה, אתה עכשיו אתה רוצה לגרש אותו? אז אני מקווה שעכשיו המפכ"ל החדש שנכנס, אומרים שהוא מצוין עם אמל"ח. שלא יוכלו לעשות את זה. במקום להשתמש עם כדורי גומי כנגד מתנחלים וכנגד מתיישבים יהודים, הגיע הזמן להפעיל יד קשה, כי ככל ששותקים, זה הולך ומתגבר. זו ליבת העניין. שכחנו קצת שאבי ניסקורן כמעט ביטל לחלוטין את חוק קמיניץ. חוק קמיניץ הוא לא חוק בנייה, הוא חוק האכיפה, הפעלת האכיפה לבנייה. אבי ניסקורן וחבר מרעיו טוענים שזה חוק גזעני, ביטולו הוא חוק גזעני ממעלה ראשונה. הוא פועל אך ורק על יהודים. אכיפות הבנייה פועלות אך ורק על יישובים יהודיים. זה מחק את האכיפה בכפרים הערבים. זה חוק גזעני פר אקסלנס. כן, כן. זה באמת פשוט אבסורד. לי יצא לפני כמה שנים להשתתף בסיור של תנועת רגבים, שהיא בהחלט תנועה חשובה בדרום. גם מהאוויר וגם מהיבשה בסיור הזה פשוט ראינו השתלטות בדואית על אדמות מדינה, ואבסורד הוא שבכדי לפנות את אותם בדואים עבריינים, המדינה משלמת כסף. זאת אומרת, הם עוברים עבירה, במקום להכניס אותם לכלא, כפי שאמורים לעשות לעבריינים, המדינה נותנת להם כסף, בכדי שהם יפסיקו לבצע העבירה. אני לא עורך דין, אבל לכאורה זה אפילו נשמע לי כמו איזשהו שוחד, או גרוע מכך, שבשביל להפסיק עבירה, אני לא יודע אם זה אפילו תשלומי פרוטקשן, כבר לא יודע איך לקרוא לזה. ככה נראה פרוטקשן. אבל זה פשוט אבסורד, זה הזוי לחלוטין, שבמדינת ישראל, במקום להתמודד עם בעיות, פשוט מחבקים אותם, ונותנים להם להמשיך ולהתפתח, עד שבסופו של דבר, הנה, זה מגיע למרכז הארץ. אולי עכשיו נתחיל לטפל בזה? כמו שכשיורים לדרום הכל טוב, הם מתחילים לראות למרכז, אז אנשים מתחילים לזוז פה ימין השמאלה. זה קורה במרכז כבר שם? לצערנו, בשנים האחרונות, השמאל הקיצוני ניצח במאבק על התודעה. הם הצליחו לייצר הרתעה כלפי צהל. ההרתעה היא הפוכה. במקום ש... פושע ירתה מחייל צהל, אדם כזה בדואי שבונה מאחז בלתי חוקי, החייל נרתה ממנו. זה בדיוק, ונהפוך הוא, אנחנו אמנם בחנוכה, אבל יש כאן היפוך תודעה שהוא מסוכן מאוד. כן, אני, עכשיו אנחנו יוצאים להפסקת פרסומת, אתה יודע מה מעניין אותי עכשיו? באמת ככה נגעת בזה. יכול מאוד להיות שאולי יש חיילים, חיילות בבסיס הזה, שאולי מפחדים לצאת ממנו בשעות החשיכה, אולי הם עדים לכל מיני תופעות שקורות בבסיס, הם מפחדים לדבר עליהם. אז אני אומר לכם, יש לכם כאן את הכתובת מתחת למסך, תפנו אלינו. אתם יכולים באמת גם לפנות אליי, למערכת ערוץ 20, ולכתובת שמופיעה כעת. יש לכם איזשהו משהו מעניין לספר לנו, אנחנו מבטיחים לכם שתקבלו פה את הבמה, ואנחנו נדע גם לעשות הכל כדי לעזור לכם להתמודד עם זה. מקווה מאוד שלא, אבל במידה וכן, אתם יותר מוזמנים. כל מי שבמחנה גדעונים מכירים מישהו שנמצא בבסיס הזה, שידבר איתנו. הפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחריה, אנחנו מחכים לכם כאן, באולפן הפתוח. האולפן הפתוח, תודה רבה שחזרתם אלינו, ואנחנו כבר עם הנושא הבא. שורה של מינויים מבקשים לעשות במפלגת הליכוד, מינוי נציבה לשב"ס, לראשונה, אם אני לא טועה, נכון? נציבה הייתה בעבר? לא, הייתה. הייתה כבר נציבה? אז נציבה, אנחנו תמיד מברכים שיש נשים בתפקידים בכירים. מפקד חדש למשטרה, מפקד חדש למוסד. האם הם יצליחו ומה החשיבות באמת של המינויים הללו? מעיין, אני רוצה באמת להתחיל איתך. תראה, בוא נפריד את המוסד משאר המינויים, כי זה עולמות אחרים לחלוטין. יש לנו את קובי שבתאי שנכנס לתפקיד המפכ"ל, ויש לנו את קטי פרי שנכנסת לתפקידה... שם של זמרת. גם נכנסת לתפקידה בשב"ס. יש להם מטרה אחת מרכזית מוחלטת, לעשות סדר במערכת רקובה ומסואבת ומושחתת מהיסוד.
אוקיי? לירן לוי, למשל, כתב המשפטים של, והמשטרה של וואלה, מביא חשיפה אחר חשיפה של מה שקורה בשב"ס. חשיפה הראשונה שלו הייתה בערוץ 20. נכון, כתב ערוץ 20 לשעבר, הטרדות מיניות, שימוש מיני בסוהרות, עסקאות עם בין אסירים לבין סוהרים, דברים מחרידים. המשטרה, כולנו יודעים איך היא נראית, כולנו יודעים איך היא מתנהלת, זה משהו פשוט נוראי, זה התפקיד המרכזי שלהם. השר אוחנה עושה מבחינתו צעד נאה לכיוון. אני לא יודע אם הוא יישאר מספיק במשרד לביטחון הפנים כדי להשלים את המהלך הזה. הוא טוען שבעוד חצי שנה המערכת תראה שונה. אני לא יודע אם הוא יהיה שם בעוד חצי שנה. כן. שכר? טוב, אני רוצה להתייחס להתפטרות של ממלא מקום מפכ"ל המשטרה מוטי כהן. הוא נמצא כבר הרבה מאוד זמן בתפקיד, וברגע שהוא ראה שהוא לא קיבל את הקידום לתפקיד מפכ"ל, בקיצור, פתאום הוא החליט שהוא מתפטר, ולא רק זה, הוא מתחיל ללכלך על המערכת, עצרתי מבפנים כל מיני דברים פוליטיים, ועוד שלל דברים שהוא ראה במשטרה ושתק עד עכשיו. עכשיו תראה, יכול להיות שהוא זודק. הוא לא שתק, הוא הכחיש. עכשיו יכול להיות שהוא צודק, יכול להיות שבאמת היה ניסיון התערבות פוליטית, אגב גם על זה אפשר לדון, האם השר לביטחון פנים צריך להתערב בעבודת המשטרה, לדעתי כן. זה תפקידו. אבל אם הוא חצי שנה, כל הזמן שהוא חשב עדיין שהוא יקבל את התפקיד של מפכ"ל המשטרה, הוא שתק, שישתוק גם עכשיו. אם כשיש בכירים במשטרה, ואני שומע גם שדורון ידיד, מפקד מחוז ירושלים שוקל להתפטר, ועוד כמה מפקדים בכירים, אם כשלא קיבלתם את התפקיד שלכם, רק אז נזכרתם להגיד כמה צהרות יש במשטרה וכמה רע וכמה התערבות פוליטית יש, תמשיכו לשתוק. אגב, ההתפטרויות האלה זה משהו שהוא בשגרה. אנחנו רואים את זה גם בצהל וגם במשטרה. כשהסגני אלופים או אלופים או מועמדים לתפקידים לא מקבלים, הם פשוט בוחרים להתפטר. הדבר הנורא, זה לגיטימי, הדבר הנורא זה שאתה מחכה, וזה אגב תקף לכל המגזר הציבורי, אחרי שהם יוצאים מתפקידם, הם מתחילים לזמר וללכלך על המערכת שבה הם עבדו. איפה הייתם עד היום? אני אומר, במקום להתעסק, במשך למה שאמר מעיין, במקום להתעסק בתיקי נתניהו, תתעסקו במשטרה, תנקו את האורוות, תטפלו במשטרה לא צריך לנקות את האורוות, במשטרה צריך להחליף את האורוות. צריך להחליף את המערכת לגמרי. מינוי שאומר על עצמו שהוא לא ראוי, אני מבחינתי הוא ראוי מאוד. צריך לטפל כל שורש. הוא אמר את זה לפני שנתיים בשבת תרבות. זה מראה על צניעות ועל... מעניין מאוד. כן. אגב, גם גולדה אמרה את זה על עצמה. היא אמרה, אל תבחרו בי. היא צדקה. כן, היא בסוף... במקרה שלה היא צדקה. אני אומר עוד פעם, צריך לעשות טיפול שורש במשטרה, בנציבות בתי הסוהר. הדברים הם חמורים. מי שצריך הכי לשמור על תור... זה מסוכן, האמת שמי שמתעסק מול פשע, הרבה פעמים יש חשש גדול שהפשע יתקיף אותו, שהוא ידבק, כמו ברופאים עם הקורונה. זה ניהול סיכונים, זה לא חשוב. זה ניהול סיכונים, אבל חייבים לבנות משטרה הרבה יותר מוסרית, הרבה יותר אמיצה, הרבה יותר חדה, משטרה שתבצע את המשימה המרכזית שלה, והיא להגן על האזרחים. לשקם את אמון הציבור במערכות האלה. בשב"ס אנחנו פחות יודעים לזה, אבל במשטרה, אמון הציבור הוא נמוך מאוד. כן, אני חושב שתסכים איתי, אבל שזה שיש לנו מפכ"ל המשטרה שמגיע מהשטח, שהוא מפקד מהגב, זה עוד משהו שהוא מוסיף לתפקידו כמפכ"ל, בפרט בימים אלו שהשוטרים מתנהלים מול האזרחים בשטח. על הנייר, כן. בואו נראה מה קורה בפועל. כלומר, אם ערוצי השמאל נלחמים במינוי שלו, זה סימן שזה מינוי. לא, אני אומר, גם מנדלבליט... אגב, פה יש קונצנזוס כאילו מלא מצד אחד. צריכים לזכור... אני חושב שכל מינוי שאמיר אוחנה היה מביא, היו כמובן ישר מתנגדים לו. כן, צריך לראות איך הוא נכנס לתפקיד. כמובן שהוא ישפט אך ורק על פי תוצאות. קודם כל, בואו באמת נראה שיאשרו את המינוי שלו. המינויים האלה בסופו של דבר דרושים אישור ממשלה, וכרגע כל עוד אין הסכמה על פרקליט ומנכ״ל משרד המשפטים, אני באמת חושב ששאר המינויים, אבל ככל הנראה, אם באמת בסופו של דבר תהיה מערכת בחירות והימין ינצח, אז כנראה שאלה אנשים שירצו לראות אותם. בסופו של דבר חשוב גם להבין שכל השורה של הבקשה למינויים הללו, לאחר שמנדלבליט יתערב, שוב פעם יתערב, וגם היום הוא הוציא איזושהי הודעה לשר הדיגיטל דודי אמסלם. אז כן, אנחנו ממשיכים לנושא הבא. לא לפני שבאמת נגיד שהמינויים הללו, בסופו של דבר, כמו שאתה אומר, זה יכול להביא ליכולת לשינוי ארוך טווח בתוך המערכות, והוא בהחלט נדרש, אני חושב, בכל מערכת. אז איסור על שחיטה כשרה בבלגיה. הרב, בוא תעשה לנו סדר בדברים. זה מזכיר תקופות חשוכות של אירופה ערב מלחמת העולם השנייה, שדאגו יותר לבעלי חיים מאשר לחופש הדת.
יש כאן בעצם כרטיס אדום ליהודים שנמצאים באירופה, ואני קורא ליהודי אירופה, הגיע הזמן שתבואו הביתה, אין לנו מה לחפש יותר באירופה, אין לנו מה לחפש, האנטישמיות שם רק הולכת ומתגברת, הם אומרים שזה חוקים גם כנגד המוסלמים וכו' וכו', אבל בסופו של דבר באמת, תחזרו הביתה, תבואו פה לארץ ישראל, פה אפשר לאכול בשר כשר, שחיטה מעודרת, רק פה בבית. כן, בשר כשר מדבר אליך? בשר כשר מדבר אליי, כל בשר מדבר אליי, ותראה, פעם השחיטות היו דווקא בחול. נכון? פעם היו טוסים הרבה יותר משגיחי כשרות לחול, והיום מערכת הכשרות בישראל כבר מתאימה גם לעשות מה שנקרא בשר כבד, כאילו בקר ופרות או שחיטה יותר מסובכת גם בישראל, וכמו שאתה אומר, צריך בוא הביתה מה שנקרא. כן, ומבלגיה לצרפת, עסקת נשק בין מצרים לצרפת, מעיין. כן, לאחר שנחתמה ב-2015 עסקת נשק מאוד גדולה בין צרפת למצרים, אנחנו בחודש האחרון מתחילים לצוץ דיווחים על עסקת נשק עצומה בהיקפה בין מצרים לצרפת. צריך לחזור רגע אחורה לשורשים, כמה חודשים אחורה לאחר הפיצוץ המאוד גדול שהיה בלבנון, נשיא צרפת מקרון הגיע ללבנון כאביר על סוס לבן, הצהיר שהוא יעזור, הם ראו בו באמת כמשיח שבא להציל אותם. גם מקרון נדבק אתמול בקורונה. זה משהו אחר, אבל הם ראו בו באמת כמשיח שבא להציל אותם, ואז בתחילת דצמבר הוא מארח את הסיסי ממצרים, בטקס מרשים מאוד עם שטיח אדום ונותן לו את אות הכבוד, וצריך להבין, הסיסי מוגדר, טראמפ הגדיר אותו כדיקטטור החביב עליו. הסיסי הוא לא דמות שמרכז מסביב הקונצנזוס במצרים, וגם לא בלבנון. הלבנונים כועסים על כך שמקרון בעצם זנח אותם, והלך למצרים עם עסקת נשק לדיקטטורים. הרי כל העולם הערבי תוסס כרגע מול ההנהגה שלו. המקום היחיד שיש סוג של יציבות זה מצרים. אם יורדים לעומק, מבינים שבמצרים יש את האחים המוסלמים שבכלל יושבים בטורקיה. טורקיה מספקת הגנה לכל הארגונים האלה, טורקיה ולוב. ויש פה מלחמה מאוד מאוד גדולה. יש, בציר שלנו יש את איראן, יש את, את העולם המערבי, ויש אותנו. יש עוד ציר קטן ונפרד, יש את מצרים, טורקיה ולוב. אנחנו צריכים להבין את זה. כרגע, אגב, איך זה משליך עלינו? הפלסטינים נדחקו החוצה לחלוטין. הם לא מדברים עליהם, לא מעניין אותם, זה אפילו לא בטופ 5 בנושאים שלהם, ועסקת הנשק הזאת היא מאוד מסקרנת, וצריך לראות מה קורה שם, כי יש תיצה מאוד מאוד גדולה ברחובות שם. כן, אנחנו נמשיך נעקוב, ובאמת ככה לקראת סיום, אני רוצה באמת לחשוף בפניכם איזשהו סקופ ענק, פרסום ראשון, בלעדי, איך שתרצו תקראו לזה. האמת לא של ערוץ 20, של חדשות 04-04, שהוא הגוף תקשורת היחיד שחושף את הסקופים המטורפים והמרעישים הללו, אנחנו גם משתדלים כמובן בערוץ 20 לתת להם במה, פיגוע אבנים. אוטובוס נרגם באבנים בכביש שבין גוש עציון לבין חברון, סמוך לבית עומר, רגמו אוטובוס של אגד באבנים וניסו לרצוח את כל מי שהיה בפנים, מחבלים ערבים. פרסום בלעדי, מרעיש, נכון? אני כבר באמת לא יודע מה להגיד, גם אתמול אנחנו מדברים על זה וגם שלשום וגם נדבר על זה צערים מחרתיים ועוד שנה, איך דם יהודים הפך להיות הנוזל הכי זול במזרח התיכון. אני אמשיך ואגיד את המשפט הזה, כי בסופו של דבר ממשלת ישראל לא עושה עם זה שום דבר. בניהול הסיכונים שלה היא מוכנה שאנשים שגרים ביהודה ושומרון ינסו לרצוח אותם מדי יום, מדי שעה, באמצעות אבנים, בקבוקי תבערה, ולפעמים גם באמצעות ירי וסכינים. איך אהבת את הפרסום הבלעדי? אני מחזק את ידיהם של אחינו הגיבורים ביהודה ושומרון. כן. שנותנים כוח צריך למרכז. צריך להיות גיבור כדי לגור שם. נכון, וצריך שמדינת ישראל יום אחד, כשיהיה ביום העצמאות את הטקס של הענקת פרס ישראל, או מדליקי המשואות, להביא את כל מתיישבי יהודה ושומרון, שבמשך שנים מתעקשים לשמור על, על חבלי ארץ, שמכוחם יש זכות קיום בתל אביב, ובנתניה, ובחיפה, וצריך לשמור עליהם, צריך לחזק את הביטחון, ונר חנוכה, היום הנר האחרון, המכבים של הדור, של הזמן החדש, זה צה"ל, והמתיישבים, תחזקנה ידיכם. כן. זה מתחבר לתפיסה הצה"לית שאנחנו צה"ל מאוד חזק כלפי חוץ, כלפי, בעורף עצמו אנחנו כמעט לא משקיעים. זה יתנקם לנו במלחמה הקרובה, שהיא מאוד קרובה לדעתי אגב. אני חושב שהפיגועים האלו, שמה שנקרא לא זוכים לסיקור התקשורתי הרחב, רק כשיש, אתה יודע, חס וחלילה פיגועים גדולים, מקבל פושים בכל האתרים, אבל יש קבוצה בטלגרם שאני מנוי אליו, של עדכונים על זריקת אבנים, שיכולים להרוג, כן? ללא ספק, אבן יכולה להרוג,
וזה קורה על בסיס יומי, פשוט על בסיס יומי, מדי יום, אנשים שחיים ביהודה ושומרון ונוסעים דרך כל מיני כבישים וזוכים לאבנים על הרכב שלהם, וזה עובר ככה בשקט, ורק כשיש חלילה אסון, רק אז זוכים לסיקור תקשורתי, וזה כמובן, כמו שאמרת, מחדל עצום של ממשלת ישראל שמתהדרת בימינויותה, רוצה להיות ימין, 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 בסוף מדברים... אגב, בסוף אולי כדאי לכתוב על הסלעים ביהודה ושומרון, תג מחיר, ואז שיזרקו זה, זה יגיע למהדורות. בדיוק, כן, כן. את האמת, אתה יודע מה, הדבר הזה... פעם מאוד מצחיק אותי, הייתי אומר, יאללה, בדיחה שחורה, אבל זה פשוט כבר כל כך עצוב, שכל מי שגר ביהודה ושומרון, אולי הוא אזרח סוג ב', באמת. אתם יודעים, אולי אפשר ללכת פה מאיזושהי מדבקה. הם סוג א', חנוכה, לא, מבחינת הממשלה, זה לא קשור ללהיות אופטימי, אני כועס. ברור שבסופו של דבר, אנחנו עם אחד, לא צריך באמת להגיד לי במחילה מכבודו, אבל הם מתייחסים אליהם כאזרחי סוג ב', הם מלח הארץ, הם מתגייסים לצבא, הם משרתים בתפקידי לחימה, עד סגן אלוף. אלוף משנה ומה, זה כבר בכיר מדי, אתה צריך להוריד את הכיפה, אתה עובר קרן וקסנר וכל מיני עיבודים, אתה כבר לא יכול. אתה טוב להיות תפקיד מבצעי בשטח, סכן וגם להקריב את החיים שלך, אמנואל מורנו, השם יקום דמו, רועי קליין, כל הגיבורים הכי גדולים בסופו של דבר, הבנים למשפחת פרץ, מה לעשות, בני הציונות הדתית, אבל כנראה שיותר ממגדים אולי, הם לא מספיק טובים, הרי הם הלוחמים הכי טובים, אבל מתישהו, כנראה הם מתקלקלים, הם הופכים להיות דתיים מדי, פתאום מגלים שהם גרים בכל מיני מקומות מוזרים ביהודה ושומרון, הרי מה, זה לא שלנו, יום אחד הרי נחזיר את זה. מה הסיבה הרי שאין יותר מנתיב אחד ביהודה ושומרון? מה הסיבה שאין תחנת רכבת ביהודה ושומרון? למה יש רק אוניברסיטה אחת? למה יש אפס בתי חולים ביהודה ושומרון? מה? נחזיר את זה? וזה הסוד. אנחנו לא נחזיר את זה, זה שלנו. אנשים לא יודעים שמה שמצמיח את הגבורה של הקצינים המופלאים האלה זה יהודה ושומרון, זה האדמה הזאת של חברון ושל אלי, האדמה שצעדו עליה אבותינו, המכבים שהסתובבו שם, אלה שורשי הקיום שלנו, זה סלע הקיום שלנו. ממקום ראשון בתרומת כליה במדינת ישראל, איזה יישוב, אתה יודע? שכר, אתה יודע? כן, ביצר, כן, ביצר. ביצר, ביצר. מקום ראשון בתרומת כליות, לא עלינו למי שצריך, וכמובן רפואה שלמה לכל עם ישראל, אבל... שם דווקא מקום ראשון. כן, לסיום, בקצרה. בקצרה מאוד. דיברתם על סוג ב' לאזרחי יהודה ושומרון, אז אני חולק עליכם. זה גורף לכל הארץ. חצי דקה, חייבים לסיים. ממש. מישהו מדבר על זה שיש ירי כמעט יומיומי בלוד וביפו? מישהו מדבר על זה? מרכז הארץ. כן. לא יהודה ושומרון. פסם מתל אביב. מעיין סמון, תודה רבה לך. יששכר זלמנוביץ', תודה גם לך. הרב דרור אריה, תודה רבה שהיית איתנו. ולכם. הצופים, שתהיה לכם שבת שלום, ובמיוחד כמו כל לילה ביום חמישי, לילה טוב ושקט ללוחמי צבא הגנה לישראל, לחיילי צבא הגנה לישראל, למשרתי כוחות הביטחון וכוחות ההצלה והביטחון. מה זאת אומרת, אני קצת מתרגש שאני אומר את זה, וכל אלה שמצקצקים בלשונם על הדבר הזה, לא נורא, תמשיכו לצקצק. לילה טוב ושקט שיהיה לכם. תודה רבה שהייתם איתנו.